אני נסעתי על קטנוע בירידה, החלקתי בין הקטנוע למדרכה, הרגל בעצם נקטעה במקום. ברגע שנחתכת לך רגל, יש משהו כמו נגיד 3-4 דקות עד שהאדם יוצא מהגוף ואתה בעצם מת, והיה לי מזל גדול. עד אז לא יצא לי לבכות. זה מעורר השראה, ממש. זה נתן לי מבט חדש על מה זה שמחה. אם יש משהו שאני יוצא מפה היום, זה התובנה הזאת של לאהוב את עצמי איך שאני, וזה לא משנה אם יש לי יד, אין לי יד, יש לי רגל. ברגע שאני העזתי להכיר את עצמי, הצלחתי גם לקבל את עצמי. וברגע שהצלחתי לקבל את עצמי, הצלחתי גם לאהוב את עצמי. הייתי צריך פה למלאכים בדרך, שידחפו אותי לעשות את השינוי הזה, שאני כבר כל כך רוצה אותו. אחרי שקורה לך איזשהו משהו מאוד גדול, כבר כל השטויות ממש לא מפריעות, ואין פחד. והוא גורם לאנשים אחרים להרגיש טוב אחרי הפציעה, וזה משהו מיוחד. בזכות החוסר פחד שלו, הוא הגיע לחיים מאוד מאוד עשירים ומשמעותיים. וזה היה מרגש מאוד ומשמעותי. להבין מה חשוב בחיים. זה מעורר בי כבן אדם בן 61 המון עוצמות וכוחות. זה פשוט מלמד אותנו להיות אמיץ בחיים. אז אם פעם הייתי מישהו שמסתיר, אז היום אני חושף וגיליתי שזה אושר גדול.